בשני זה נעלם ולא עוד זה לא עוצר ולאותו מקום תמיד זה חוזר אז הנה שוב מגיע הנה שוב נדם והשני מופיע תוך שנייה זה נעלם אז תן מבט אל פנימה תן לראות שזה קיים התקות החגורות כי ממריאים שוב מכאן מאמרים שוב מכאן שוב מגיע, הנה שוב נדם והשני מגיע